שלום לכולם, שהוא תום. היום אני רוצה להמליץ לכם על משחק טים פורטרס 2. טים פורטרס 2 זה משחק שיצא ב-2007, זה משחק מאוד מאוד טוב, אני באמת ממליץ לכם עליו. זה עדיין, אין אותו בחנות, זהו, כבר נגמר, כי זה מ-2007 כמובן, אבל יש דמו בסטים שאתם יכולים להוריד, אני הורדתי, ואני נהנה ממנו מאוד מאוד מאוד. אתם גם יכולים להוריד אותו וליהנות ממנו, כי אני נהניתי, וכל אחד יכול ליהנות ממנו. זה משחק שמשחקים ילדים בכל העולם, איטליה, ישראל, ערב הסעודית, סוריה, הרבה מאוד מדינות, גרמניה גם וספרד, והרבה מאוד בקיצר, וכו וכו. אז בואו נראה לכם איך אני משחק. אני אהיה ספיי. יש לי את השון יד הזה. ירקתי שתיים, והמכונה הרגה אותי. אני יכול להיות מי שאני רוצה. למשל, אני יכול להיות ספורט, אני יכול להיות מאוד, הרבה מאוד אנשים. אבל אני רוצה להיות ספיי. אני החלפתי שעון שאני יכול להיות בלתי נראה. La misión finaliza en 30 segundos. יש לנו עוד 26 שניות. La misión finaliza en 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Tiempo extra. Fallaste. עכשיו אנחנו מתחילים את המשחק מחדש. עכשיו בואו נהיה סקוט. עכשיו אני האדומים, ואני עכשיו נגד הכחולים. Comienza en 60 segundos. Humiliation. Scott הוא הכי מהיר. כי הוא הכי צעיר. אתם יכולים גם לחפש ביוטיוב טים פורטרס ואתם תראו. Humiliation. אפשר לעשות שטויות. זה מה שהכי כיף. הכי כיף זה שאתם צריכים כאן. La misión comienza en 30 segundos. La misión comienza en 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Fire.
אוקיי.